תכירו את מטוס הקרב האימתני של חיל האוויר הישראלי, ה-F-35 אדיר. מדובר על חוד החנית של מטוסי הקרב, בעל אופי רב משימתי, יכולות התגנבות והתחמקות ממקמים, והוא גם עמוס בטכנולוגיות המתקדמות ביותר בעולם. ה-F-35 מייצר דחף של 43,000 פאונד, או בשפתנו 65,000 כוחות סוס, ומגיע למהירות מקסימלית של 1.6 מח, שזה 1930 קמ"ש. ה-F-35 אדיר יאלץ את הטייס המיומן לעמוד ב-9G כוח דחף, שזה כמעט כפול מכוח הדחף שמופעל על נהג פורמולה אחת ברגעי השיא. האדיר מסוגל לשאת מגוון רחב מאוד של טילים, כולל טילים כבדים עם ראשים גרעיניים למקרה של בעיה חמורה, ובנוסף יש לו מערכת מתקדמת לזיהוי איומים מרחוק בכיסוי של 360 מעלות. האדיר הוא ללא ספק הביג דדי האולטימטיבי של קרבות האוויר, או כפי שהאמריקנים אוהבים לכנות אותם, דוג פייטס. והתקלות אווירית מול טייסינו המוכשרים תגרום לטום קרוז בטופגן להיראות כמו צ'רלי צ'פלין בשנות ה-40. האדיר משלב טכנולוגיות ישראליות ייחודיות שהופכות אותו לכלי מלחמה עוד יותר קטלני, גמיש וייחודי אך ורק לחיל האוויר הישראלי. השמועה אומרת שלישראל יש 50 כאלה שמוכנים לפקודה, ואם הייתי צריך לפרט כאן את הנזק שחמישה כאלה בלבד יכולים לגרום לכל אוהבינו במזרח התיכון, היו חוסמים לי פה את החשבון. אבל זה בדיוק המקום שלכם להפעיל את הדמיון, ולא משנה כמה תגזימו, כנראה ולא תגיעו לעשירית מהכאוס שהם מסוגלים לגרום. תהיו רפואים, עם ישראל חי.